יש לך חלום? רוצה עזרה בלהגשים אותו? חיה ואיילת עוזרות להגשים חלומות. כל יום שני בשמונה בערב ברדיו החיים הטובים. ערב טוב מאזינים יקרים, הנה חזרנו אליכם אחרי שבוע. הפעם אני לבד היום, איילת לצערי מרגישה לא טוב ונשארה בבית, אז אנחנו נשלח לה מכאן איחולי החלמה מהירה, מתגעגעים אלייך, מקווה שאת מקשיבה לנו. ונמצאת איתנו היום אורחת מקסימה, חיננית ויפה, שמעבר לזה שהיא יפה, היא גם אופה. שלום לך רונית. שלום שלום. רונית, אני קצת ככה הקדמתי את המאוחר, אבל אני אשמח מאוד אם תספרי לנו קצת בקצרה על עצמך, אבל על העיסוק הקודם שלך לפני שהפכת להיות מה שאת כיום. אז ככה, אני רונית חיון טבוך, בת 41, נשואה ואימא לשני ילדים. במקצוע שלי הקודם, שהוא גם הנוכחי למעשה, אני רואה את חשבון. ובשנתיים האחרונות החלטתי שדי לראיית חשבון. אחרי 16 שנה שאני מתפקדת בכמה וכמה תפקידים מאוד מאוד מעניינים בתחום, החלטתי שאני רוצה לעשות הסבה, והיום אני בעלת קייטרינג. בכלל אין קשר בין מספרים וראיית חשבון. נכון, נכון. הדבר היחידי זה שאת יודעת לספור את הכמות של האוכל שאת עושה, נכון? ואת הכסף. הזה, ולתרגם את זה. אוקיי. כן. טוב, נכון. אז יפה. תכף אני אשאל אותך מלא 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 שאלות, כי זה לא מובן מאליו לעשות כזה מהפך, נכון? נכון, גם אני הייתי סקפטית בהתחלה, אני מודה, שהתחלתי ככה במסורה, וחשבתי אולי זה משבר גיל 40, גחמה של איזה אישה שעוברת איזה תהליך לא ברור. תהליך לא ברור, הורמונלי. וככל שאני בתחום הזה ובעסק שלי, אני פורחת. אני כל כך מבינה שזה המקום. ונשים את הכישורים שלי כרואת חשבון, שתמיד, תמיד ילוו אותי, וזה... אז הנה, אז בדיוק על זה אני רוצה לשאול אותך. כאילו, אני מחזירה אותך קצת אחורה. למה דווקא בחרת במקצוע ראיית חשבון? ומה אהבת בו? את האמת ואך ורק האמת. אני פרקטית ואני קצת חומרית, ואני מודה שהלכתי למקצוע שהוא יוקרתי, גם כי יש יכולות, וגם רציתי לא להיות ענייה, בשון המתה. והסקתי את מה שאני רוצה. רעיון מעולה. והסקתי את מה שאני רוצה. אבל מה בעצם משך אותך, עזבי את הקטע הזה שלא להיות ענייה, אבל מה, וזה בכל אופן איזשהו עיסוק לטעמי, אני, יש לי קצת בעיה עם הדברים האלה, אבל נראה לי עיסוק מאוד כזה מתמטי, וקר, נכון, מנוכר. יש כאלה שטוענים שזה נכון? באמת תחום אפור כזה ומשמם, וזה, יש בזה משהו אני חייבת להודות, אבל לצד האפוריות והרוטינה, התפקיד הזה פותח המון המון דלתות, הוא מחדד חשיבה, הוא גורם לך לחשוב, לצאת מהקופסה, לחשוב אחרת. זה בעצם מה שם. הייתי ממליצה לילדים שלי להיות רואי חשבון. חד זה... משמעית. אם הם יאהבו את זה ויעשו את זה כמו שאני חושבת שצריך לעשות את זה, הלוואי. הלוואי. אוקיי, אז בעצם אפשר לומר שמה שאהבת בזה זה את ה... ייחודיות של זה, שזה, איך את קראת לזה? גם יוקרתי. גם, תראה, יש שכר. וגם חשיבה מחוץ לקופסה. קצת יותר יצירתיות, דברים כאלה. בהחלט. היום אני רואה את זה על העסק שלי, שאילולא הייתי רואת חשבון, אני לא בטוחה שהייתי מצליחה כמו שאני מצליחה היום. ואני בהתחלה. זאת אומרת שהכישורים שלך כראיית חשבון, כרואת חשבון, הם תומכים בך היום בעסק החדש? בהחלט כן. וואו. בהחלט כן. איך אומרים, אז עשית את זה בסדר הנכון, לפחות את זה אפשר להגיד. נכון. עכשיו, שאלה אחרת. כן. מה בעצם לא כל כך אהבת בראיית חשבון, שבעצם אולי בגללו עשית הסבה או מה? זה חוזר על עצמו. הדברים חוזרים על עצמם. ואני בן אדם לא כל כך שגרתי, אני כאילו, איפה שכבר משעמם לי, אני יוצאת, משתנה, גם מקומות העבודה. אמנם הייתי 6 שנים בסומך הייקין, שזה יחסית הרבה, עושים שנתיים סטאז' ועוזבים, ואני נשארתי, אבל אחרי סומך הייקין עזבתי עבודות, אחרי שמציתי, זהו, עוזבת.
עוזבת ומכירה עוד דברים ועוד דברים. ברגע שאני מרגישה שכבר... זהו, זה שלי כבר. אפשר לקחת... אפשר להפתיע אותי. את התמעת את זה, ובעצם מרגע זה זה כבר לא מעניין, ואז אפשר לעזור. לא שלא מעניין, תמיד זה... תראי, גם הגעתי לעסק הזה בצורה, בדרך לא דרך, אני עוד מעט ארחיב על זה. תכף נדבר על זה בדיוק. זה גם, לא חשבתי על זה, לא חשבתי שזה יקרה. אם היו שואלים אותי לפני 3 שנים, איפה אני אהיה, זה לא הייתי מאמינה שאני אהיה פה. בתחום הזה. בקייטרינג נוליז. אוקיי, אנחנו נדבר על זה. אז זהו, אז באמת בואי נדבר עכשיו על אהבת, איך אומרים, חייך כרגע, שזה בעצם הקייטרינג שנקרא בשם נוליז, וגם תסבירי לנו נוליז, מה זה הנוליז. נוליז מגשי רוח, זה התחיל מנולי מתוקים, כי לבן שלי קוראים ליאם ולבת שלי נועם, ואמרתי, איזה שם אני אעשה לעסק שלי? ואז אמרתי, נחבר את ההתחלה של שני השמות שלהם, ונועם וליאם, נולי, מתוקים, ואז אמרתי, זה שם העסק. עכשיו, מה זאת אומרת מתוקים? למה הכוונה? התכוונתי שהילדים שלי מתוקים, וזהו. אוקיי, ואיך זה בא לידי ביטוי? ואז הקהל חשב שאני באמת מייצרת רק דברים מתוקים, ובאמת פנו אליי רק לעוגות, דברים פינקרפוט קטנים, אבל מתוק. והאמת להגיד לך, אני יותר חזקה במלוח. טוב, זה אנחנו נתאם עוד מעט, ואנחנו נדע בדיוק. רואי, מה אתה אומר? אוקיי, אבל בכל אופן, אז ספרי לנו בעצם מה את אוהבת בעבודה שלך היום. את היצירה. היום אני אוהבת, אני חושבת שאני טובה לחבר טעמים, זה נשמע מצחיק, אבל... בכלל לא, זה ממש להמציא. אני קמה בבוקר. אחרי ב-3 בבוקר אני מקציפה ביצים ומנסה וזורקת ועוד פעם מנסה ועוד פעם תואמת. אוי, זה כיף. באמת כיף. לא תארתי לעצמי שב-3 לפנות בוקר להקציף ביצים זה משהו כיפי. זה כיף, בין היתר. וכשאני באה לאירוע וכבר אני עושה ומסדרת את השולחן ומגיעים האורחים ואומרים וואו. ואחר כך אני מקבלת את הביקורות, אין כיף מזה. זה כבר מתחיל לשמוע. אין כיף מזה. אני אומרת לך, עברתי דירקטוריונים, ועברתי דוחות כספיים מורכבים, כאלה ואחרים. לא הוחמתי, כשהיו אומרים לי, וואלה, שיחקת אותה איזה יופי של מצגת עשית כעברת חשבון. לא הוחמתי כמו שאני היום, אומרים לי, וואו, איזה טעים הביס הזה. זה הרבה יותר לוקח בעיניי. אז איך באמת, ככה שאלה כזאת, איך באמת באים לך הרעיונות למורכבות, להתאמות בין הדברים? איך פתאום... חיה. אני שמעתי גם איזה רעיונות את עושה. חיה, אני לא נחה. חיה, אני לא נחה. אני לא נחה, אני כל הזמן בהשתלמויות, כל הזמן בקורסים, כל הזמן לומדת, כל הזמן לוקחת, גונבת רעיונות, לוקחת... מנסה. יש כמה דברים שכבר אפשר להגיד שזה שלך, שאת יצרת אותם והם שלך? מלא דברים. הנה, תראי את המגש. טוב, אנחנו נעלה תמונה לפייסבוק, אז תוכלו לראות איזה מגש. רואי כבר מחייך מפה עד להודעה חדשה, הוא אכל כבר כמעט חצי ממנו, זה בסדר. Okay. טוב, אז רגע, אז עד עכשיו דיברת על הדברים שהם הכי כיפים בעבודה שלך, שזה בעצם היצירה, וזה בעצם ההתאמה, ובעצם הכיף הזה של המחמאות והכל. יש משהו שאת לא כל כך אוהבת בדבר הזה? שמבטלים לאירוע. וואו. אני פשוט נעלבת. או שאני באה לאירוע ואני מבטיחה להגיע לסוף למתוקים, ואז אני רואה שנשאר קצת. זה מעליב אותי מאוד. מה זאת אומרת? שכאילו השאירו אנשים במגש? אני ממש מסוגלת ללכת לבן אדם ולשאול אותו למה הוא לא אכל. ומה הוא עונה לך? אוקיי. אני לוקחת את זה אישית. וואו. ממש, זה פוגע בי. אז זה אומר שאת באמת באמת בתוך זה. טוב, אני רוצה להגיד לך שאנחנו מגיעים בדיוק עכשיו לזמן של השיר הראשון שאת בחרת. והייתי רוצה שתספרי לנו, קצת מתקשר לבן שלך, נכון? כן, מלך העולם של שלמה ארצי. אוי, אל תפקי, אל תפקי. מאחלת לילדים שלי בכלל ולליאם בפרט. כל מה שאני שומעת את השיר הזה, אני חושבת על הבן שלי, הבחור, בן 13 היום. לפני חודשיים, היה לו בר מצווה. לפני חודשיים. מי עשתה את המגשי רוח? סתם לדעת. אני אפרט על זה גם. יש לי הרבה מה לספר על זה. אני הייתי שמחה אם הוא יעשה את מה שבא לו ומה שהוא טוב לו. ליאור, תקשיב היטב למה שאימא אומרת ותבצע, ואנחנו בשבילך נותנים את מלך העולם של שלמה ארצי, בבקשה. אני
שם בתוך מיטה מול קיר ענק כחול קר וזור לפעמים אתה נאנח בלי קול ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול מחליפה לך בגדים אומרת שאתה מלך הגברים בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב מלך החיות או מלך ההרים אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם שם אתה תמיד כל מה שתרצה רק תבחר כך אומרת היא ואתה שואל מה עוד אפשר מה שלא הייתי בטח לא אהיה מחליפה לך בגדים אומרת שאתה מלך הגברים בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב למשל מלך החיות או מלך הערים אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם בשבילה אתה מלך השירים בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב מלך החיות או מלך הערים אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם מלך או, איזה כיף. גם אני מרגישה מלך העולם, הייתה אחרונית. גם. טוב, בכל אופן, אני חייבת לשאול שאלה שמציקה לי. עבדת בראיית חשבון, ועכשיו את עוסקת בכלל בתחום לגמרי אחר, תחום קולינרי, תחום שעוסק בכלל ביצירה של מאכלים, ואני רוצה שבאמת ספרי קצת מה מיוחד באופי של הקטרינג שאותו את מספקת. אבל תגידי לי גם אחר כך, מה היו, אם יש, נקודות קשר בין שתי הקריירות? שבעיניי אין כלום, אבל בכל אופן, תספרי לנו מה את אומרת. בא לי להגיד לך, על ההתחלה ככה, את יודעת, להגיד לך שכלום ושום דבר, אין קשר, אבל הדיוק באפייה, במיוחד בקטע... של המינון. של המינון, כשאת עושה משהו מתוק. אני עובדת על פינגר פוד, המגשים שלי הם קטנים. דברי בעברית. פינגר פוד זה מגשי רוח קטנים, שהיום אנחנו לא אוכלים מסביב לשולחן, אלא את יודעת, יש שולחן בופה, וזה כאילו שיחות סלון כאלה. נגיעות. ונגיעות, כמו שפינגר זה אצבע. הדברים קטנים, לא צריך צלחות, וזה אני שמה צלוחיות תמיד שיהיה, כדי שיקחו כמה דברים, אבל לא צריך סכום ולא צריך... מאוד נוח. מאוד נוח. וזה טרנד מאוד מאוד חזק היום. איפה בכלל משתמשים בטרנד הזה בעיקר? גם כנסים וגם בישיבות, בארגונים, וגם בבתים שאת היום אומרת, אני רוצה לארח, אני רוצה לארח, אז חנוכת בית, הפרש התחלה. זה התחלתי מאלה, מהדברים הקטנים האלה, 20-30 אנשים. לפני חודש עשיתי כנס של 350 נשים. כנס של און-לייף. של און-לייף, נכון. וזה מתחיל בקטן, וזה צומח. והדיוק הזה, שאין מקצוע יותר מדויק מראיית חשבון, הדיוק הזה באמת, יש קשר. ואני בכלל באופי שלי, אני חושבת שפה אפשר למצוא את הקשר, שבן אדם, את יודעת, עושה... איפה שאני לא יהיה, אני חושבת, ואני רוצה להאמין, שאני עושה את הכי טוב שאני יכולה. וזה הקשר. זה הקשר בין שתי החלויות. כן. יפה, אוקיי. טוב, ועכשיו אנחנו מגיעים לשאלת השאלות. איך קרה המהפך? איך הכל התחיל? איך הכל התחיל? איי, קטע. זה קטע מכלום. מכלום. מה זאת אומרת? אני אסביר. קודם אמרת, כאילו, אין שום קשר, אוקיי, הבנתי. אני אסביר, אני אסביר. אני בעודי מנהלת כספים באחד הארגונים פה בארץ. אני מטיילת לי בדרום תל אביב ביום שישי, מחפשת פיצוחים לשבת, ואז אני רואה מסעדת פועלים
בהקמה כזאת, נכנסת בשיא האומץ, אין לי מושג, אל תשאלי אותי למה, נכנסתי כי לא הייתי רעבה. וזה מסעדה שמחר פסטות, ב-30 שקלים, 27 שקלים, אני חושבת, המנה. ואז שאלתי אותו, אם יש לו תפריט, אני לא יודעת מה, איזה כוח הניע אותי לשאול את השאלה הזאת. אז הוא אומר לי, הוא מביא לי תפריט מנייר, אז אני הולכת על הקינוחים, אני אומר לו, מה, אין לך קינוחים? אז הוא אומר לי, לא, תני לי קרדיט, כי רק שבוע שעבר פתחתי, שבוע הבא היה לי תרמיסו. בשלב הזה לא ידעתי מה זה תרמיסו, שזו עוגת גבינה מאוד... יוקרתית. יוקרתית. הפירוש שלה זה הרם אותי, כי היא מעיפה, זה יש בה מרטו וכאלה. לא הבאת את זה היום, לא? לא, לא. תגזימו. אין מקום במגש. ואז אמרתי לו, אין לך קינוחים? והוא אמר לי, זה, אמרתי לו, אני יכולה להציע לך? ואז הוא אמר לי, תראי לי את הידיים שלך. לא הבנתי מה הוא רוצה, חשבתי שהוא רוצה לראות אם אני נשואה. אז אני מראה לו, אני מראה לו את הידיים שלי. ואז הוא אמר לי, את פרינססה, את לא עושה כלום, לא יכול להיות. והוא צדק, בשלב הזה באמת הייתי פרינססה, לא עשיתי כלום. מפה לשם, אחרי שבוע, אני באה אליו עם שתי צעידניות, עם כל הרפרטואר שחשבתי שהוא הכי טוב בעולם. שיתחתי את הדברים, יוצא השף שלו, המנהל מטבח, במבטא רוסי, אומר לי, לא זה, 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 ואז הוא נדבק לי לשוקולדים, שאני רוקחת, נחמד, ממש קוביות שוקולד נחמדות מאוד, ואז הוא אומר לי, אני רוצה כאלה 50 אצבעות שוקולד. קטע. והתחלתי למכור בדרום תל אביב, במקביל אספתי, אז הלכתי למנכ״ל, ואמרתי לו שאני רוצה לעזוב. וואו, הוא מצא לי איזה אומץ. הוא מצא לי מחליפה מקסימה שהיום היא חברה טובה. והעברתי את התפקיד בכיף. אף אחד לא יודע שמאחורי הקלעים מסתתר עוד, מסתתרת קריירה שראיתי. כן. ושם אני פורחת. וואו. תשמעי, זה כמו סינדרלה. זה והתחיל מלמכור בערב, התקשרה אליי בית קפה בלווינסקי בדרום תל אביב, ורצתה שנמכור עליי, התחלתי למכור דברים, ואז השתלמויות, המון המון קורסים. מה למשל? התחלתי בקורס בסיס של קונדיטוריה, לדעת מה זה קונדיטוריה. התחלתי בפור שף, והיום אני לומדת בעושים בישול אצל אורן גירון. מדהים. בית ספר לאפייה. בעצם זה משהו שלא נגמר. כל הזמן משתלמים, כל הזמן לומדים. בטח, בטח. ואין לזה סוף. וזה המון המון יצירה. שהאמת לא חשבתי שזה קיים אצלי. באמת גיליתי את זה בגיל 39. טוב, יש לך עוד עתיד מפואר לפנייך. כן. זה פשוט. טוב, אז השאלה שלי ככה, שקצת קשורה לזה לפי דעתי, איזה קשר יש לך לתחום קולינרי? כאילו... יש לך איזו אהבה מיוחדת למתוקים, אהבה מיוחדת למלוכים, את אמרת, התקחת. תראי, היום זה אהבה הגדולה שלי, אבל בעבר לא, שמי, אני בת שמינית מתוך 8 ילדים, ואנחנו 6 אחיות ושני אחים, וכבת סכונים, אין סיכוי שהייתי מגיעה למטבח, והופעה עם אמא שלי, או מסתכלת מים ושלת, ממש לא, הייתי די רחוקה. הייתי מגיעה לשולחן, היה לי כבר אוכל. לא יודעת איך זה נוצר, איך זה הגיע לכדי אוכל טעים, לא התעסקתי עם המטבח, אני לא אגיד לך שזה מילדות. הזיקה התחילה, האמת, כשאבא שלי נפטר לפני 6 שנים, הרגשתי שכל מתי שאני בתקופת יגון, ומחפשת משהו ככה, הייתי מוצאת עצמי, כן, עושה, מוציאה במטבח, ומתחילה לאפות, ושם היה לי איזה הבזק, ומפה זה נולד. וואו. ואת גם משתפת אנשים אחרים במתכונים החדשים שאת עושה? בהחלט. עוד מעט יפורסם גם באתר אונלייף. אז תכף אנחנו גם נדבר על האתר הזה. אתר אינטרנט בהקמה הוא קם. הוא כנראה יעלה לעבר באחד בינואר. 16, כן, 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 בהחלט. וואו. נקרא נוליז. איך שזה נשמע. ושם יהיו מתכונים, יהיו... מה עוד? יהיו בטח תמונות. בוודאי, כל הרפרטואר שלי, בהחלט. אוקיי, אז בעצם סיפרת לנו קצת ככה איך התחלת, נכון? כן. אז אני רוצה להגיד לך שמתחבא פה איזשהו שיר מאוד מאוד יפה, על משהו שמתחיל, זה אנחנו נדבר אחר כך, אבל השיר הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, בעצם שייך לעידן רייכל, מתוך המופע שלו, מאוד מאוד מיוחד, ונקרא מילים יפות מאלה. אני מתה על השיר הזה.
למה? אני מת על שיר, שיר אהבה שאני מאוד אוהבת את הביצוע, ואני אוהבת את היוצר הזה, עידן רחל. יצא לך לראות מופע שלו? לא, אבל אני כמובן שהבנתי שזה אחד, אני יודעת, אמרו לי. אני הייתי באחת ההופעות שלו, ואני לא אשכח את המופע הזה לעולם, כי זה היה בתקופה שירו טילים בדרום, והוא הופיע במשהו שם באזור הדרום, באיזה מתנס גדול, ונסענו לשם רועדים מפחד, אבל איך אומרים, ברגע שהוא התחיל לשיר, שכחנו מהכל, וזה היה פשוט קסום. אז בואו נשמע את מילים יפות מאלה של עידן רייכל, בבקשה. Yeah.
וואו. איזה שיר, אני ממש, איך אומרים? מחורה, אני, מחורה. גם אני. טוב, בכל אופן, עידן רייכל, כבודו במקומו מונח, אבל אנחנו מדברים כרגע בתוכנית שנקראת יש לי חלום, תוכנית שמשודרת אחת לשבוע בימי שני בשעה 20:00 עם חיה ועם איילת. היום רק חצי ישנו, רק חיה. ואנחנו נשמח מאוד שאתם המאזינים גם תקשיבו, גם תביעו את דעתכם על התוכנית, וגם תתקשרו אחר כך לנוליז ותזמינו מגשים ותזמינו אירוח ותזמינו קייטרינג, כי זה בהחלט בהחלט שווה. אז אנחנו ממשיכים בתוכנית שלנו. אז רונית, אלייך, מה החלום שלך בעסק הזה? הייתי רוצה שתוך תקופה לא ארוכה, אחרי שאני כבר מרגישה שאני ממוקצת כמעט בהכל, ותמיד יש חידושים בתחום הזה, להעביר את הידע הזה, להעביר את הידע הזה לעוד אנשים. סדנאות? יכול להיות, קורסים סדנאות. יש בי ידע צבור שהוא באמת, זה פרס לעבור את זה. באמת. וזאת נתינה מאוד גדולה. זה, הלוואי ואני אוכל לעשות את זה בקרוב, אבל נראה לי שזה ייקח. כי הכל ככה בהקמה, ואני לא מאמינה באינסטנט, כאילו, דברים לא צריכים לקרות מהר. מפחיד. אבל זה בהחלט. אז זהו, אפרופו זה מזכיר לי שבעצם, אני רוצה רק להזכיר למאזינים, שגם רונית וגם אנוכי חברות בקבוצה עסקית שנקראת IBC, ושתינו חברות בקבוצת רחובות. נכון, IBC זה קבוצת נטוורקינג לעסקים. נכון. שהגעתי אל הקבוצה דרך לא דרך, גם דרך חברה שהייתה גם הורה מלווה באיזה, אנחנו אימהות באותה כיתה, ואמרה לי שיש לה, והיא הייתה באלם, שאני פתאום קייטרינג, ואני כבר לא מנהלת כספים. ואמרה לי, אני חייבת לשדך לך קבוצה. קבוצה. שיתחה לי את רבקה לנשנר, שהיא הסמנכ"ל שיווק של הקבוצה. ופלטפורמה מצוינת. נכון. לעסקים מתחילים, עזר לי מאוד, ובזכות אותה גברת, עשיתי כנס של 350 נשים, ובקלות, נכון. כאילו בלי, היא נתנה לי את מלוא הביטחון שאני יש שווה, ואני שווה. היא באמת. גם שיתחה אותך ישירות לענת טופל, שגם מוזכרת אצלנו. ענת טופל, מפיקת אירועים, מחוננת, כן, איזה כן. כיף זה. זה IBC. זה IBC, זה שיתופי פעולה, ובאמת, בהחלט. אז בעצם אפשר להגדיר שהחלום שלך בעסק, זה בעצם האפשרות לייצר סדנאות או קורסים, כדי להעביר את הידע שלך לאנשים נוספים, לאנשים אחרים. אני מקווה שיהיה לי הזמן הזה, כי כקייטרינג זה אירועים, זה כמעט כל יום. את לא חושבת על, נגיד, לפתח, להתפתח, למצוא שותפים, להגדיל את העסק? לא, לא, חיה, שלא תתבלבלי. עוד כמה שנים יהיה לי, זה 74 עובדים, ואני אנהל את זה מלמעלה. וכמה סניפים? לא יודעת, דווקא, את יודעת, אני בחולון. תולית יותר את הקטן? אני בחולון, במטבח חיצוני מהבית, רק נוליז, רק מייצרים. מגיעות בחורות שעוזרות לי מדי פעם. כשיש עומס, ולפעמים אני גם סוחרת מטבח חיצוני גדול יותר, מובזר יותר, לאירועים גדולים יותר. אז מי בעצם, נגיד, אם צריך להכין, בואי נגיד ככה, ל-350 אנשים, וואו, זה מפחיד להלאה, כאילו, כמה זמן צריך להכין כל כך הרבה דברים? ומי עושה את זה? רק את, או יש לך עוד, אתה צריכת להגיד שיש לך בנות שבאות לעזור? נכון, יש לי, בייצור המוני אני צריכה עזרה. הבעיה היא שאני עושה הכל, אני חייבת את היד שלך בכל מקום? בדיוק, זה כן, אני חייבת את הדיוק הזה, כי זה קצת איזה שיגרון כזה, שכנראה יעבור עם הזמן, אבל אני מקווה שלא, כי זה מה שעושה את ההבדל בין שולחן מושלם לפחות. אבל זה לא מקביל, נגיד, מבחינת ההתפתחות, שנגיד, אם את רוצה לעשות כנס ל-1,000 איש, אז את לא תוכלי לעשות את זה. בוודאי, בוודאי, מייצרים, והכל יש מקפיאים, הכל, את יודעת, מסודר מבוד מועד. בקטע הטכני, החבר הכי טוב שלי עוזר לי, קוראים לו משה. הוא היה הבוס שלי לשעבר. כן, במקום שעשיתי. מבחינת דיוק ומינון הוא בסדר. הוא מצוין, והוא הוא עוזר לך. הוא אחד האנשים שפחדתי להגיד להם על ההסבה. כי אצלו עשיתי סטאז' ופתאום להגיד לו, כאילו איזה סוג של אבא כזה, ואני אומרת לו, שמע, אני עוזבת את הבית. אני עוזבת את הבית. וואו, מפחיד. במקום להגיד לי, תגידי, את נורמלית? כמו שהרוב אמרו לי. את נורמלית. הוא אמר לי, רונית, לא משנה מה יקרה,
אני איתך. באותו, אני מאמין שכל מה שתעשי, את זה, ואני מאחורייך. וזה היה חשוב לי. זהו, זה קצת באמת מקשר אותי לשאלה הבאה, שבעצם אני קצת משנה את הסדר. איזה קשיים את נתקלת, ואולי עדיין את נתקלת, בקטע הזה של עשית את המהפך הזה ועברת מאיזה משהו שבאמת הכניס לך הרבה כסף ונתן לך עבודה קבועה והיית בטוחה בעצמך ומעמד ויוקרה וכל מה שמתלווה לזה, ופתאום את, איך אומרים, הפכת את הקערה על פיה ואת מתחילה מעבודות קטנות, מגושים, כאילו לעשות יש מאין. כן. אוקיי? אז ספרי לנו באמת, כי אחד זה הדברים... זה לא מובן מאליו. מה שאני עברתי, אני יודעת שלא כל אחת שעכשיו תחשוב שהיא יודעת לאיפה אותי, תגיד, וואלה, אני מקשימה חלום, אני הולכת להיות איזה... הקושי העיקרי היה אימא, אימא שלי. דווקא אימא? אימא שלי, כן. אימא שלי מאוד גאה בי על זה שאני רואה את חשבון ומנהלת כספים, ועוד לא מקבלת מינוי מסוים, היא כבר מכתירה אותי, מבחינתה אני כבר מלכה... מלכה העולם. מלכת העולם לגמרי. וכשאמרתי לה, היא לא הבינה. מה קונדיטוריה? איזה קונדיטוריה? אני אומרת לה, אני הולכת לעשות להיות שוקולטרית. אמרה לי, מה שוקולד? מה פתאום? כאילו, יצא זה ככה. היא אפילו בהזדמנות מסוימת קרא לי טבח. ואמרתי, זה לא יעבוד. זה לא יעבור לה. זה לא יעבור לה. היא צריכה את הרועת חשבון. אם הייתי אומרת לה, אמא, אני הולכת להיות, אני עושה הסבה. לא הולכת ללמוד רפואה. אני חושבת שהתגובה הייתה אחרת. ברור. ואני מבינה אותה קצת. חלק מהאחים שלי גם הרימו גבה, וחלק ממש האמינו שאין, זאת היא יצירתית, וכל הכבוד לה, יש לה ביצים. ויאללה, והיא הולכת עם זה. וכשאימא שלי אמרה לי, טבח וזה, לפני חודשיים, אפרופו הבן שלי, היה לו בר מצווה, אחרי העלייה לתורה בשבת, הזמנתי את שתי המשפחות, גם של בעלי דודי וגם של לי, שירו את הרפרטואר, כי עד עכשיו היה, את יודעת, שמועות. לא היו טעימות, לא הבאת להם פה ושם, אבל את יודעת, כל אחת הופעה, וכל אחד שיכול, את יודעת, זה לא כזה, דברים טעימים, אם את לוקחת שוקולד, ואת לוקחת סוכר, אז זה יוצא טעים. אבל כשאני עשיתי את השבת חתן של הבן שלי, אני חושבת שם, אמא שלי הבינה את הגודל, ואחים שלי. בעצם ירד שם הסימון. שם כולם הסתובבו כמו תבסים. תבסים, לגמרי. איזה יופי. אז אחת מהאחיות שלי, אורלי שמה, אמרה לי, אני גאה בך. ולא כשמעתי את זה בהתחלה ממנה. שמי, זה הקשיים. גם לדודי בעלי, זה לא היה מובן מאליו, והיה אמר לי... הוא חשב גם, אולי, יאללה, ניתן לה גחמה, זה יעבור לה. זה יעבור לה? אבל עם הזמן, זהו, במלוא מרצו איתי. כי בסך הכל בעצם, מאחת שהביאה, בוא נגיד, הכנסה די יפה, כן. זה הייתה נפילה קצת, כאילו, ירידה טוטלית. בוודאי, זה אפילו... ההוצאות עלו על ההכנסות, זה בסדר, זה... אבל זה מובן אליו. חיה, אני מכרתי עם צידניות, כל קוביה ב-4 שקלים, תביני, אני התעסקתי עם המטבעות האלה. כאילו... הן קיימות, הן קיימות. זה קיים, ואני גאה בזה. אני גאה במהלך, כי עולים מדרגה מדרגה. אני לא, אם הייתי מטפסת גבוה, והפחיד אותי הכנס, אני חייבת להודות שהפחיד אותי, אני אומרת, מה, אחרי כמה חודשים בעסק הזה, כבר כנס של 350 נשים, מי מלא. כן. ואני משתדלת להיות עם רגליים על הקרקע, אבל יחד עם זאת, אני יודעת שזה יצליח, וזה יעוף. בטוח, עם אמונה כזאת, אז הנה, אז את כבר כאילו בעצם עשית את שיעורי הבית של נושא של החלום. בכל מקרה, אנחנו דיברנו כרגע על החלום שלך בתוך העסק, מאוד מאוד אהבתי את הרעיון הזה, שאת מוכנה לתת מהידע שלך ולתרום לאנשים נוספים, כדי שגם הם יוכלו להתעצם ולהקים דברים ולעשות דברים. זה משהו שהוא לא מובן מאליו, כן. ואני ציפיתי בכלל למשהו אחר, אני בכלל הלכתי על הקטע של אולי את רוצה עסק ענק וגדול ולפרוח וכל זה. אני, כן, אבל עצם זה ששמת את זה בצד, כן. מאוד נגע לי ליבי, כן. וזה מאוד לא מובן מאליו. כן. ממש, חשוב לי למצוא את הזמן להעביר את זה גם הלאה. היום אני יכולה להקים סדנה, אבל יש לי אירועים ויש לי התחייבויות, ואני רוצה לגדול בכיוון של הקייטרינג. אני מקווה שאני אמצא את הזמן, והוא יהיה, צריך לחלק אותו נכון. אז הנה, אז יש לך כבר שיעורי בית, בתור אחת נכון? שרוצה להגשים חלום. נכון. מה שאני מציעה לך, וזה אחד הטיפים שאני אומרת לכל אלה שבאים ומנסים להגשים חלום שהם רוצים להביא אותו למימוש, שבי לך בבית בשקט, ותכתבי לעצמך את כל הדברים שבעצם את חוששת שיפריעו לך להגשים את החלום הזה.
אפילו כמו הדבר הזה שאין לי מספיק זמן, שיש לי יותר מדי אירועים ואני לא מצליחה למצוא כן. כמה דקות זמן. איפה אני אעשה את זה? כל מה כן. שעולה לך בראש, פשוט תרשמי לך את כל הדברים שיהיו לך מול העיניים, ואז תשימי את זה בצד. ואחר כך תכתבי לך את כל הפחדים שעולים לך בראש, מהקטע הזה של וואלה, אני מתחילה קורס חדש. ואני אתן לך למשל דוגמה, האם יבואו בכלל אנשים? כמה אני אקח מהם? כמה נראה לי סביר? כן. כל מיני דברים שעולים לך בראש, תרשמי את הכל עוד הפעם, וגם את זה תשימי בצד. ואחר כך תבואי לשידור חוזר ונדבר. אוקיי? בהחלט. חיה, תהי אחת התלמידות שלי. אני בטוחה. בשמחה רבה, אני אוהבת את התחום הזה, ונראה לי שאני כבר איתך. אז אוקיי, אז טוב, אני רוצה שבאמת לפני שאנחנו... לא, נעשה ההפך. אנחנו דיברנו על החלום שלך בתוך העסק. כן. אני בטוחה שיש לך עוד מיליון ואחת חלומות נוספים, אבל יש לך איזה משהו שהוא משהו אישי, איזה חלום אישי שאת רוצה לממש אותו, להגשים אותו. גם בקשור איכשהו לעסק, אולי לא בתוך העסק, אבל משהו שהוא כאילו מקרו. אני רוצה שעוד שנה מהיום יגידו, נניח תעשי אצלי אירוע, ותגידי נוליז לחברה. כן. ואת תדע, וואלה, נוליז, הבחורה הזאת, איזה דברים טעימים היא עושה, איזה אירוע. בלתי נשכח. ולא, היום אני נתקלת, זה המשוגעת הזאת שעשתה סבא. איך היא עשתה סבא כזאת? אני רוצה שזה ימחק, הקטע הרועת חשבון שעשתה סבא. כאילו, אני רוצה להיות בזכות זה שאני... הכרה. הכרה? ולהגיע לכל בית בישראל, שכולם יכירו. זאת אומרת, הכרה ממש מלאה ומשמעותית. וואו, אז אני, תשמעי, זה חתיכת חלום, זה לא... זה לוקח זמן וזה עובד. בטוח. אני רואה אותך ואני רואה את הנחישות שלך ואני משהו. אז איך אומרים, השיר הזה של דני רובס הוא כל כך מתאים לפה, משהו חדש מתחיל. אז חברים, בואו נקשיב לדני ונלך עם זה. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות משהו אחר, יורד במדרגות משהו קורה, תופס לו בזנב משהו חדש, מתחיל אצלי עכשיו משהו מוכר, עומד ומסתכל אמצע הרחוב, משהו אוכל כמה רעשים הופכים כבר למקצת משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו דברים קורים תמיד בזמן נכון באים הולכים ביני המון את עיניי תראי ומה גם יקרי חושך מתגנב מונית שם מחכה חתול רחוב קטן גובע ברעב משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו ריח מתוקים מציץ מהחלון שם במרחקים עולה כבר אור ראשון קטע של רחוב קורע מתחתיו משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו באים קוראים תמיד בזמן נכון באים הולכים ביני המון את עיניי תראי ומה גם יקרי בי ניסים קוראים הכל עוד אפשרי האם פתאום אתה Thank you.
מתחברות לקו משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו דברים קורים תמיד בזמן נכון באים הולכים בנהמון את עיניי תראי ומה גם יקריבי ניסים קורים הכל עוד אפשרי האם פתאום אתה עברי כרגע של שלווה אני עוד פה לבד זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד מעבר לפינה פנים, חיוך רחב משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו מתחיל אצלי עכשיו אז כמו אצל דני רובס, גם אצלך משהו מתחיל, משהו חדש, ואת סיפרת לנו קצת על קשיים שנתקלת ועדיין את נתקלת בהם, נכון? אז מה את חושבת, מה את צריכה לפתח אצלך בעצמך, בסביבת העבודה שלך, אולי להגדיל את המטבח, אולי לזכור משהו, ליכולות שלך? כל הזמן אני בפיתוחים. חיה, זה התחיל מזה שהיה לי מקפיא של בית. אוקיי. זה התחיל מזה שזה, היום יש לי שישה מקפיאים ענקיים בבית. איפה? יש לי כבר מטבח. זה הכל מתפתח, זה עם הזמן, זה, זה, יש צורך, אני מזהה את הצורך ואני, אני תוקפת אותו. זה ככה, זה בא, זה, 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 עם, תוך כדי תנועה. היה לי, הייתי מגישה בעבר, הייתי מביאה עם מגשי אלומיניום, מה זה עולב, אם אפשר להגיד את זה ככה בשביל. עליבות, עליבות. היום זה הכל מצולחת יפה, הכל, את רואה, המגשים מסודרים, הכל. מפיות יפה. יש לי ארגזים, קרטונים שלי, הכל עם, זה גם הלוגו שלי, חברת פיתוג, לקחתי את רויטל גולדשטיין, אם את מכירה. בוודאי, עשתה לי גם כן ב-IBC. הכל, הכל מסודר, הכל זה, בני לפיד הוא הצלם שלי, של האתר, ו... אנה טופל, את מבינה, זה הפקת אירועים. אפרופו IBC, אחלה פלטפורמה. נכון. אנחנו עושים פרסום את רבקה, את שמה? כן. בכל מקרה, אני חושבת שיש איזה כמה דברים אולי שאת לא חשבת עליהם, ואולי ככה היום אחרי שנסיים את התוכנית, תלכי קצת הביתה, במסגרת זה שתרשמי לעצמך את הדברים שאת רוצה, לעשות, להשיג אותם, לממש אותם, וגם את הפחדים שלך. אנחנו קוראים לזה בשפה של ניווט התודעה, אנחנו קוראים לזה קופצנים. כאילו כל מיני מחשבות תורדניות שמסיטות אותנו בעצם ומעכבות אותנו מלהגיע למטרה שלנו. אני אגיד לך, יש לי לפעמים... אז יש לך איזה משהו יש לי, זמין? יש לי לפעמים, מתקשרים אליי, שני אנשים באותו יום. וואו. לאותו יום של אירוע. אותו יום של אירוע. וחבל כן. לי. נכון. וממש חבל, אז את הקטע הכספי, כי באמת זה פחות מטריד אותי כרגע, להרוויח יותר, להרוויח פחות. אבל שיקירו מי זה נולי, אני עושה הכל כדי שיקירו. וככל שיש יותר אנשים שיתאמו, אני נהנית יותר. וכשיש מישהו שסגר אירוע בתאריך מסוים, אני לא לוקחת עוד אירוע באותו יום. כי אני רוצה להיות באירוע, ואני חייבת לבוא ולסדר את השולחן. זה שירות שאני עושה היום. והייתי רוצה להכשיר מישהו, מישהי, שתבוא ולהתפצל, ואם יהיו ארבעה אירועים ביום, לא לשלול. היום אני שוללת. את מבינה? זה אני מתכוונת, זה ההתפתחות. אני הלוואי ותהיה האחת או האחד שאני אסמוך עליו, כמו שאני סמכת על עצמי. אפילו ב-80% זה גם בסדר. אנחנו קוראים לזה מגנות. זאת אומרת, אם את תשבי עם עצמך ותגידי, זה מה שאני רוצה שיקרה, זה יקרה. נכון? ואת פשוט צריכה לשבת ולפרט את זה. אני רוצה אחת שאני אסמוך עליה, ממש כמו שאמרת עכשיו וכמו שהגדרת עכשיו. פשוט לפרט את זה. ומצד שני, לתת קצת ליקום גם ספייס, כדי שגם הוא יכניס את הדברים שלו, שזה יהיה בזוויות שלו, ובסופו של דבר תקבלי את מה שאת רוצה. כן. אולי לא בדיוק כמו שאת רצית, אבל די, די דומה. נכון? אני בטוחה כן. שזה יקרה. לפני שאנחנו ככה לקראת סיום, השני דברים. קודם כל, אני רוצה שתציגי את עצמך, את מספר הטלפון שלך, את הדף בפייסבוק שלך. דף הפייסבוק קייס. רגע. ולאחר מכן, אני רוצה שתספרי לנו על איזה מקרה פיקנטי שקרה לך. הולך? פיקנטי לא תמיד חיובי עם חיוך. לא חייב. אבל בואי קודם כל תתחילי עם השם ופרסומת של...
נוליז מגשי רוח, היום קיים בדף הפייסבוק העסקי שלי. 058-55-11-555, וזה נראה לי מה זה מוזר להגיד את זה, כי כולם כבר מכירים. מכירים או לא, אבל אנשים שמאזינים ברדיו לא בדיוק מכירים, אז זה פנטסטי. יופי כן. של הזדמנות. והאתר יעלה עוד כמה ימים. יפה מאוד. אז ברגע שיהיה לך אתר, את תוכלי לשתול בתוכו גם את הקישור לתוכנית הזו. איזה כיף. עוד אחלה. אנשים יקשיבו וישמעו והכל. ועכשיו נעבור לפינת ה... איך נקרא לזה? מקרים מיוחדים. דקה שתכף אנחנו נשאיר איתה גם, זהו, נגמר לנו השידור, אימא ל... וואו, טוב, אז אנחנו נאלצים לוותר על זה בצער. חבל, אני אצטרך לבוא עוד פעם. את תצטרכי לבוא עוד פעם, בהחלט. אז אני רוצה לומר תודה רבה לרונית חיון. תודה לך, חיה. ואני רוצה באמת לאחל לכם מאזינים יקרים, שיהיה לכם שבוע נהדר. ואם תתאמו מהמגשים של נוליז, אני בטוחה שיהיה לכם שבוע מפנק ביותר. אז אנחנו ניפרד דווקא עם שיר מאוד מיוחד, שנקרא צל עץ תמר. הביצוע המקורי היה של דקלון, עד כמה שאני זוכרת, אבל רונית החליטה לבחור את קרולינה. למה? כששמעתי את הגרסה הזאת של קרולינה, מאוד התאהבתי בסגנון, התאהבתי בביצוע שלה, כי אני גדלתי על זוהר ארגוב בילדותי בפורמט הזה. דקלון, את אומרת, את מזכירה לי נשכחות. נשכחות. אבל קרולינה מבצעת את השיר הזה, והוא שיר מקסים, הוא מחזיר לך, כן. טוב. אז בואו ניפרד עם קרולינה בצלת תמר. תודה רבה לך, רונית. תודה, תודה. ביי ביי. אדם כינור נחבא ירח ובדממה את מנגינה עוד נשמע על מה ולמה אל יודע על מה עולם אכזר ורע מארפילי Yeah.
ועזבת